כיום 70% מהמים שאנחנו שותים מותפלים מהים. יש לנו 5 מתקנים מהגדולים בעולם להתפלה, ותוכננים עוד 2 נוספים שישחררו אותנו מהדאגה היומיומית למפלס הכנרת. אבל תוצרי הלוואי של ההתפלה מזיקים לחי ולצומח גם בים וגם בחוף. איך אנחנו מבטיחים שהגידול בצריכה שמי השתייה לא יפגע בסביבה החופית והימית? ואם אנחנו מדברים על התושבים האמיתיים של הים, שבזמן שחו הרחק מכאן לקפריסין, טורקיה ולמערב הים התיכון, לא מפתיע ש-95% מכל הדגים שאנחנו אוכלים מיובאים ממדינות אלה ואחרות. חוות הדגים יכולות לשנות את התמונה. תעשיית הדייג תשתנה והשינוי דורש מומחיות. בישראל יש 70,000 רישיונות שייט, אך רק כ-3,000 מקומות עגינה ליאכטות. המדינה מקדמת תוכניות להקמת מרינות נוספות בתל אביב, נתניה, חדרה וחיפה. מי ינהל את המהלך הזה בעשור הקרוב? מי יעקוב, ינטר ויתריע אם תהיה פגיעה בסביבה הימית? התשובה היא, אנשים שמבינים את חוקי הים ומכירים את משאביו. אין ספק שכדי לנהל את המרחב הימי, נזדקק לאנשים איכותיים שמבינים את הפוטנציאל הכלכלי, פועלים לפיתוחו ומבינים את החשיבות הרבה של שמירה עליו. למדינת ישראל, מספר המועסקים ביבשה עומד על 4 מיליון איש ואישה. מספר המועסקים בים, פחות מ-500. בהחלט אפשר לומר שיש כאן הזדמנות גדולה. רופין, לראות מעבר לאופק, יחד.